boycott awarim le 3-5. תפוצות על הדין. כמה מפגינים? זה עכשיו או ברגע שרוצים להפעיל אותו?
21, just me. What are you? Again? Shlili. אז למה שחררתם אותו? אוט, אנחנו ננוע אחורה ועד למלכית. אוט, בסדר. 21. עוד קבל, כרגע זיהיתי מישהו עם שקית כחולה, הם כרגע נמצאים קרוב, מתקדמים לכיוון 5441, שני קטקטים, אחד עם חולצה אדומה והשני עם חולצה חומה וג'ינס, ויש לו כפפות על הידיים. עוד קודם כאן משנה, קיבלת את זה? בתוך הסקיות, מניח שזה באזור הצבע או אחרה. קודקוד 81, על שיחה לקודקוד שאני עולה מולו במשני שיענה לי. קודקוד כהן. תשיג את קודקוד המשנה? שלילי קטנה.
שבע עולת כאן משני קנון קודקוד עולה באר שבע ותבוא משני מקנון משני שבע עולת כאן קודקוד בקנון שחור תבוא משני קנון מקנון קפיטון משני אבו משני כאן קודקוד תחור תבוא משנה כאן כפיתון משנה קודקוד אומר שתביא איתו מכתבים דחוף עבור, הוא לא מקבל אותך חיובי, פעל דחוף עכשיו משנה כאן כפיתון משנה, קיבלת פעל עבור משנה כאן כפיתון משנה, אתה לא מגיע שמאלה על המסתם, אתה עושה עם קודקוד קיבלת את קודקוד משנה שיחו בכיוון הגדר התעודה, יש שם עוד אנשים מרקיד 381 381 עוד קטנה מגיע אליכם שבלום מרושטת תגיעו לאסוף אותו, אני נוסע מאחורת כרגע בו
כן, את הזין שלו אצלי, אני אעביר לכם את שאני מגיע למלכית. משנה קונן אבל מרגיד 3, 81 עבור שהפטיש לי עכשיו בו
2 8 1 חבירה בוצה. קונאות. שמולד כאן ברברבור עולה כאן קודקוד שלנו שמולד כאן ברברבור שלוש קטנות שם עד הרגעי משנה הקודקות ש... ברגע שהם יכולים שיעלו מולי שאני אעלה מולם בשני
קודקוד קונן כאן פרפאבו. קודקוד קונן פרפאבו. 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 לדעתי שם הבעיה היא שהם יותר רחוקים, 40 מטר לא יעזור שם.
קודקוד ופיסנה. כאן משנה ותבוא. וואו, זה טוב מצב אצלכם? לא, טבחנו חמישה אנשים, כרגע למעלה, הם לא זורקים שום דבר. ב-3-5-6 אנשים שרחוקים מהמרושתת אבל עדיין עומדים שם ובין רבה עולה יהודה אתה רואה את הנהר של האנשים חוזר חזרה בו כאן כל בסדר רמור רק אם תוכל עצמו לפה כי האפקט הרתעתי שזה נראה לי משמעותי מאוד בו
לדעתי זה רק יגביל אותנו, הם פה ממש רחוקים, הם בסביבות ה-150 קצורים. הם לא מצליחים להתחלב, אנחנו פה חזקים, לדעתי לא צריך את זה כרגע. משנה, מה שכן, אפשר לשים ב-3-5 זה עושה, טעות, תיקון עוד שמונה